שלום לכולם, אני יודע שכבר די הרבה זמן לא העליתי שום פרק כי המשחק התחיל לשעמם אותי, אז החלטתי שאני אעלה פרק. היו תגובות על זה שהשתמשתי בטקסטור פק בפרקים הקודמים ושלא התלהבו מזה, אז הורדתי עכשיו, ופעם אני אעשה משהו שונה. אני לא אמשיך את העולם של של האי הבודד, ואני לא אשחק בעולם שלי, אני אצור עולם חדש. דרך אגב, אם אתם רוצים שאני אשתמש באיזה סיד או משהו, שאני אעשה איזה משהו, איזה עולם שנוצר מראש, אז תגידו לי כדי שאני אעשה את זה. אז איך נקרא לעולם הזה? אוריאן קריט מי וול קטוען טוען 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 טוען. רגע, טוב, רגע, איזה סקין אני? ספיידר פיג. אוקיי, אני רגיל שאני עם סקין של מיין של קרייסיס. בואו נראה. למי שלא יודע, הדבר הראשון שעושים במשחק זה עץ. עץ זה הדבר הכי חשוב במשחק, אז צריך לאסוף כמה שיותר על ההתחלה. אז בעצם מה שאני אוהב לעשות זה פשוט לחפור מתחת לאדמה ו... ולבנות לי בית. כאילו אני מעדיף להיות בתוך מנהרה שהיא בתוך הר, אבל כמו שאתם רואים אין פה כל כך הרים, אז אני אלך על מערה קלאסית מתחת לאדמה. אני בקרוב אתחיל לעלות סרטונים גם של קרייסיס 2, ברדרוד וזה, אבל אני אחכה שקצת המולטי שלהם יסתדר, כי בברדרוד בקושי יש שחקנים, ובקרייסיס 2, כמו שאולי אתם יודעים, יש מלא האקרים ובעיות שלא מתחבר לשרתים. אז בהזדמנות. איפה עשיתי ספאון? איפה נזכור עכשיו? ננחש שזה היה פה, ואם לא, נאלץ להסתדר. רק רגע. wooden planks, ואז... ככה. רק שיהיה לנו, נשתול קצת עצים שיהיו לנו תמיד. פשוט כבר קרה לי מצב שפשוט נתקעתי ליד הבית בלי שום עצים, בלי שום סאפלינגס, והייתי חייב ללכת ליבשת אחרת כדי למצוא איזשהו סאפלינג. זה היה מרגיז. טוב, נתקע את ה-workbench שלנו פה. wooden planks, ככה. בערך ככה. אוקיי. פיק ושובל. אוקיי, אז נגיד נתחיל מפה את הירידה. אוקיי. נכון. כן, שכחתי שזה ככה. מאז הפאץ' שהיה מזמן, אז יש גם סנדסטון מתחת לסנד, אז שכחתי שזה ככה.
אני לא רגיל בשמירה הראשית שלי שזה ככה. אז טוב, אז אני אומר שנרד עוד קומה אחת למטה ואז נתחיל לחפור חדר. תגידו לי איזה משחקים אתם רוצים שאני אעשה עליהם סרטונים, יש לי המון משחקים שאם אתם רוצים אני אעשה עליהם. אני לא רוצה לעשות צ'אנל רק של מיינקראפט, אני לא אוהב שעושים את זה. טוב, אני חושב שנאלץ בכל זאת ללכת למצוא פחם, פחם זה דבר הכרחי לכל אדם בחיים. אוקיי, למה יש פה המון חיות? אוקיי, אני צריך לזכור את המקום הזה. אוקיי, קריפר, נשתמש בזה לטובתנו, נראה לי שכן. היי, איירון. אוקיי, פחם. לא, אני לא רואה. אני מסתכל מלמעלה על המסך כדי לראות, אפילו אני לא יכול לראות, אבל יש לי פה המון ברזל. ואני תקוע למטה, אז נצטרך להשתמש בחול כדי לעלות. מה אני אעשה בלי פחם? נכון, אוקיי. שכחתי ש... אפשר... מאיפה באתי? שאפשר להפוך עץ לפחם, ככה כבר לא צריך לדאוג. אבל... מאיפה... ראיתי שם סאפלינג שתול, אז כנראה זה משם. FPS, הרבה סאפלינגים. אוקיי, טוב, אז מה שאני אעשה זה אצור גרזן כדי שזה לא ייקח לנו יום שלם רק לקושש עצים. איפה השמש? אוקיי, עוד מעט תתחיל להחשיך, אז אני צריך למהר. אם יש לכם מפות מומלצות של מפות אדוונצ'ר של מיינקראפט, אז תגידו לי ואני אעשה עליהם. Survival Island קצת נמאס עליי, כי ידעתי איפה נמצא כל דבר, ראיתי את הפרקים של היוגסקאסט. אל תעשו את זה אף פעם, אל תראו סרטונים של... של מפה ואז תעשו אותה.
יפה. מצפן. טוב, אני נראה לי אסוף עצים עד שירד הלילה, ואז אני אחיה לי בחשיכה. רק אז אני אעשה לפיד. אני רוצה לעשות לנו פרנס, אז בואו נעשה לנו פרנס. נהפוך רק 64 wooden planks. טוב, יורד הלילה, אני צריך מהר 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 לשים את הפרנס הזה. לקחת את ה... מהר. אני על הרד, אז עוד מעט יופיעו מפלצות ואני צריך מהר לעשות לי דלת. אוקיי, מה עשיתי לזזל? לא חושב שאני יודע מה אני אעשה. מהר, מהר, מהר. אוקיי, אז נשים את הדלת מבחוץ. אוקיי, נהיה פה חשוך, אני מהר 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 אדליק את הפרנס כדי שיהיה לכם מה לראות. אוקיי, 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 זה למעלה. אוקיי, יש לנו אור, אנחנו מסודרים. אני לא אוהב את הקונספט הזה של מיטות. זה עושה את המשחק הרבה יותר מדי קל, כי אם אין לילה אין מפלצות, ואז מה הקטע במשחק? אז אני לא אכין מיטה, ואתם תראו אותי גם עובד בלילה חשיכה כשכל המפלצות יהרגו אותי. אוקיי, ואז נעשה ככה. מעניין למה סנדסטון טוב, הוא יכול לבנות איזה משהו טוב. טוב, אני אשים את הקיר הזה ואז אני אגיד ביי. אז תנו לי על השאלות ששאלתי בסרטון, תגידו לי מה כדאי לי לעשות בהמשך. כן, לא בטוח שזה מה שאתם אוהבים לראות אותי לשחק מיינקראפט. אז זהו. Bye.